צהריים טובים, אני פותחת ישיבה של ועדת המשנה ליחסי ישראל והעם היהודי. הישיבה הזאת היא ישיבה דחופה שגונסה גם לאור הנושא, אבל גם לאור נוכחותו בארץ של פרופסור ארווין קוטלר, שהוא גם חבר פרלמנט קנדי, גם בעברו שר המשפטים של קנדה, וגם אחד הקולות הידועים והחזקים בעולם לנושא של זכויות אדם בכלל ולנושא של פליטים בפרט. המטרה היום, והסיבה שזה נדון בוועדה, זה להתייחס להיבט אחד של התופעה ובעיקר להיבט של השיח. אחת הבעיות שאנחנו נתקלים בהן בכלל, אני יכולה להעיד על זה כאן בכנסת, שאין דבר כזה יותר במדינת ישראל שיח פנימי. כלומר, המחשבה שיש דברים שאנחנו עושים בתוך הבית. יש תפיסה שאנחנו מחפשים בבית, אבל בחוץ עושים דברים אחרים. התפיסה הזאת לא קיימת בכלל, היא בוודאי לא קיימת עבור ישראל. והסיבה היא גם שאנחנו תמיד מוצאים את עצמנו בזכוכית מגדלת מיוחדת. ומה שקורה זה שהשיח שמתנהל בארץ בכל הנוגע לפליטים, מהגרי העבודה, וגם נעסוק בכל המונחים, מסתננים, שכל השיח בנושא הזה הוא שיח שמהר מאוד מוצא את עצמו, מגיע לכותרות ראשיות בעיתונים בכל העולם, בעיתונים יהודים, ומיד אנחנו מקבלים את זה בחזרה בכמה כיוונים. למשל, ארגונים יהודים, קהילות יהודיות, שמרגישים שיש להם אחריות מיוחדת, רגישות מיוחדת, לנושא של פליטים, של ישראל יש רגישות מיוחדת, מזדעקים. אני יכולה להצביע על כמה מכתבים שקיבלתי בכיוון הזה, ושמזדעקים מה ישראל עושה, איך ייתכן שישראל עושה דברים כאלה, כך שזה חותר גם במובן מסוים בקשר שבין ישראל לעם היהודי, ולכן רציתי לדון בזה פה. זה כמובן עוסק בשאלה הגדולה יותר של הדימוי, והמטרה היא לעסוק כאן גם בשיח, אבל כמובן איפה השיח עומד מול המדיניות בפועל, המדיניות ביחס למדינות מערביות אחרות, המדיניות בפועל, לא בהכרח המדיניות המוצהרת, ולראות מה ניתן לעשות, ובעיקר המטרה היום היא להעלות לסדר היום את העובדה שהמילים שאנחנו אומרים פה בכנסת, כישראלים, כחברי כנסת, כאנשים שעוסקים בתחום, שהרבה פעמים ההקצנה שלנו בשיח נועדה להשפיע על מדיניות מסוימת, אבל שנדע שיש לפעמים להקצנה הזאת מחיר, ומחיר גבוה מאוד, ביחסים שלנו מול העם היהודי, ובכלל במעמדה של ישראל בעולם. פרופסור ארווין קוטלר יציג את הנושא באנגלית. אתם כמובן, הוא גם מבין ואפילו מדבר עברית מצוין, אתם יכולים לשאול בעברית, להתייחס בעברית, הדיון בוועדה יהיה בעברית, אבל פרופסור קוטלר ידבר באנגלית ויתייחס לפי רצונו באנגלית ובעברית. אז בבקשה, פרופסור קוטלר. תודה עינת, אני רוצה להודות לכם על ההזמנה לעבור לפה. אני רוצה להגיד שאני עכשיו בעצם בתהליך של לימוד הנושא, כך שאני אחלט איתכם כמה מהרשמים שלי. עכשיו, זה לא אומר שאני באתי פה בלי שום הבנה של הנושא, אבל זה נושא שזה מסובך מבחינת החוק, מבחינת מדיניות, אבל אני שמח להתייחס לעניין של השיח הלאומי, מכיוון שאני חושב שזה שורש הבעיה. הייתי אומר שבכותרות בעולם הגיעו לא בגלל ביקורת על המדיניות, אלא בגלל ביקורת על השיח. וכתוצאה מהביקורת על השיח הגיעו לביקורת על המדיניות. ולכן אני רוצה להדגיש את החשיבות של השיח ואיך זה, כמו שעינת שתפסה את מהותה של כל הבעיה הזאת, איך זה משפיע על המעמד של ישראל בעולם, וגם כן לא רק בעולם
לא אלא בקרב הארגונים היהודים. אני לא מזמן קיבלתי פה ממורנדום בין היתר מה-Jacob Blaustein Institute for the Advancement of Human Rights, שנכנס לביקורת על המדיניות ועל החוקה, אלא שזה מתחיל עם העניין על ביקורת על השיח הלאומי. ואני לא ראיתי שום ביקורת על מדיניות וחוקה עד שהתחיל כל העניין הזה עם השיח. So let me now revert to English, where I won't abuse your sensibilities with my inappropriate Hebrew, particularly when I want to try to address certain distinctions that are best done, at least analytically, in a manner that I can convey them better to you. In a certain sense, this meeting is taking place at a rather important moment of important constitutional moment and relationship between Israel and Canada. I mean, we are meeting on the 20th anniversary of the adoption here of the basic laws on human rights, which were spoken of at the time and since as the Mapecha Chukatit, that this was, Israel's constitutional revolution, where Israel moved from being a parliamentary democracy to being a constitutional democracy, and where the judiciary, not because it necessarily sought it, but because of that constitutional framework, had standing, as did individuals before the courts, both in matters of rights and remedies that were afforded by this constitutional revolution. Interesting enough, this 1992 basic law on human rights here in Israel, particularly Adam, was derived very much from the Canadian Charter of Rights and Freedoms, which had been adopted 10 years earlier in 1982, where Canada moved from being a parliamentary democracy to being a constitutional democracy. The main difference, and it relates to my remarks today and underpins my remarks today, and it's particularly important, I think, for the meeting today. The main difference is that in Canada, the normative referent, or the constitutional referent, is with respect to the determination of the scope of the rights in the law and limitations on those rights. In Canada, the normative reference is in terms of what comports with a free and democratic society, whereas in Israel, it is what comports with a Jewish and democratic society. So while the 1992 law may be based on the Canadian 1982 law, it takes place and is anchored in a society, and the law itself frames it in terms of a constitutionalizing the norm of a Jewish and democratic state. So those are the values that underpin the Israeli constitutional framework as distinct from the Canadian. Now, I'm not one of those who regards the issues of Jewish and democratic of being in contradiction. I know that there are those who say, here in Israel and elsewhere, that if a state is Jewish, it cannot be democratic, and if it is democratic, it cannot be Jewish. I reject that thesis. I think that the notions of Jewish and democratic need not be in contradiction with each other. And I've always taken the notion of Jewish as actually being a value-added dimension to that of a democratic state. It adds something more rather than detracts or is in contradiction to it. Let me, by way of example, if I may, at the risk of being somewhat presumptive, both as a Canadian MP and former Minister of Justice, or even talking on this issue, give you an example of how I sought to incorporate Jewish values into my work as an MP and as a Minister of Justice. I'll give four very quick examples. The first is the importance of the notion of zachor. I don't have to go through the imperative of that value or principle in Jewish heritage and Jewish history, indeed in Jewish ethics. But relying on that principle of zachor, together with my colleagues, we established by law a National Holocaust Remembrance Day
which takes place on the same day that Yom HaShoah is commemorated in Israel with Jewish communities around the world. So unlike the International Holocaust Remembrance Day, which is commemorated on January 27, we, through our National Holocaust Remembrance Act, stipulated that the National Holocaust Remembrance Day in Canada, Yom HaShoah, would dovetail with that which is being commemorated in Israel and in the Jewish community. The second thing, and again, adopting the notion of Zachor. Zachor is not only bound up as it is with Holocaust remembrance, it is also inextricably bound up with the principle of equality. I don't have to, this group here knows this far better than I, but the whole notion of Zachor Kiger Hayita Beretz Mitzrayim. I'm just using this as an example to say that as Minister of Justice in 2005, I proclaimed it as the year of equality. And I used, especially, and made reference to the whole notion of Zachor Kiger Hayita Beretz Mitzrayim and the principles of equality also in Jewish law in making that proclamation. The third thing in this regard, and here we come more closely to situations that relate to what we are talking about here, is the danger of hate speech or assaultive speech. And here I have to say that it was my late mother, Zichronah Livracha, who taught me before I understood the profundity of the meaning, and that is that Achayim b'mavet b'yad halashon. And so on. I can go on, you know all the sources. But these are crucial sources for a country like Israel, a Jewish and democratic state. But these sources are crucial also for any state that wants to promote and protect equality, human rights, ethics, and human discourse, and the like. And in fact, that led to one of my first initiatives as a Minister of Justice, which for me was an educational initiative, more than anything else. It was called the National Justice Initiative Against Racism and Hate. In other words, I'm not coming here latil musar. I'm using these examples because I'm saying these are things that were found necessary to be done in Canada as well. Because we also have discourse that's inappropriate and unhelpful. And so, the National Justice Initiative Against Racism and Hate is a 12-part component, but in particular to guard against, this notion of assaultive speech. And finally, again, drawing upon Jewish sources, not going into them any more than you know, but that the test of a just society, and to use the discourse here of Chavra Metukenet, Chavra Tzodek, is how it treats the most vulnerable amongst them. How does it treat its sick and its elderly and its poor and its immigrants and its refugees? Again, Jewish sources, and so on. You know these sources, etc. So, why I'm referring to these particular appropriations, if I may say so, of Jewish values from Israel into the notion of Canada, its lawmaking policy and discourse, is because I think there are certain lessons in this with respect now to turning towards Israel, particularly in the manner of the Siach Tziburi, as well as in the Mediniyut. And whereas I say my main thesis is that there is no conflict between Jewish and democratic values. For reasons of time, let me summarize some of my concerns with respect to the situation as I've been able to appreciate it here in Israel. In the same way as I was using Israeli Jewish models for Canada, I may take some of those models back from Canada in Israel, as I say, because there's no contradiction. Number one, I think in the manner of the use of the word mistanenim, infiltrators, the problem begins to manifest itself right there. I understand that this is a reference, to the infiltrators law and the like. But the problem with the term mistanenim is that it presupposes
that the person is already a legal infiltrator, thereby deportable, and referencing a 1954 law in which the Mishtananim, is anchored, which dealt with, metaphorically and legally at the time with the Fedayeen, terrorist infiltration into Israel. So the term Mishtananim has a certain prejudicial aspect to begin with. Even if they are Mishtananim, nonetheless, that is a determination that has to be made according to law, not one to be somewhat presupposed by reason of the discourse itself. So really what we're dealing with here are migrants or asylum seekers, but we can't, make a term that, I have to tell you, this was done in Canada too. I had to object to a recent immigration and refugee protection law, which used that term in Canada. I even think they borrowed some of it from here, but we'll leave that aside. In my view, it was prejudicing the discourse in Canada, and I said so publicly in our parliamentary debate. כן. אבל הם illegal immigrants, זה כן שגם זה, כלומר, כל דבר שאומר שהוא illegal, אתה אומר אי אפשר להשתמש בו? לא, אני אומר שאי אפשר, עדיף להשתמש במילה מהגרים או מחפשי מקלט, בלי להגיד, או להגיד שאפילו אם הם כן מסתננים, בכל זאת, יש להם זכות, נגיד, לבירור של המצב שלהם. אוקיי, אבל לצורך העניין, הם כן נכנסו למדינה legally. כן, זה נכון, אז אני אומר, אבל עכשיו אני מגיע זה לא הדבר הכי בעייתי, העניין של המסתננים, כי אני יודע שאפשר להיכנס לזה בגלל שזו המילה, נגיד, הכי מקובלת, או הכי נוחה להשתמש בו באופן כללי. אבל מה שעושה את המילה מסתננים בעייתי, זה התבטאויות אחר כך שמתייחסים נגיד למסתננים במילים שאני אפילו לא אוהב להשתמש בהם. אתם יודעים למה אני מתכוון. ויש לי פה איזה סיכום של ההתבטאויות. אני לא מדבר על רק זה של מירי רגב שקיבלה, חוץ לארץ, פה a lot of exposure. I'm speaking about statements made by ministers, and I will spare them by not mentioning who they are, if I may. But some of those statements that referred to the Mishtananim as being criminals or rapists, or those that had to be deported, or even movements for deportation now and the like, and those are the things that began to create the resonances in Chutz La'aretz. Not Mishtananim, but it was the then references afterwards that caused the problem. Then there's an issue, if I may say so, is problematic, and that is even the term African is sometimes itself problematic because it's a vague term. 80% of the people here in Israel of African origin, if you might say, are either Eritreans or Sudanese. And when I met here, and I've met, over time, not just on this trip, but before, there was a feeling expressed to me that they have an identity. Their identity is Eritrean. Their identity is Sudanese. And as some of the... and why to be shy of that? To be Jew in Soviet Union was also... The people were shy. Yeah. But it's not normal to be shy of your origin. They're not shy of their origin. They would like their origin to be... Because it's a difference if you're an Eritrean and you're a Sudanese, and I'll get to it, because what Israel did, to its credit, in 2008, and at the request of the United Nations, was to give a temporary protected status to Eritreans
and Sudanese, and to give them a collective immunity against deportation. Therefore, the identity is not only important in terms of being able to have a distinctive identity, but it has a legal dimension to it because of the fact that, as I say, Israel, to its credit, conferred on Sudanese and Eritreans a collective immunity, a protective status. That is why when, let's say, the Minister of the Interior not only speaks in pejorative terms, about them, but then says he will deport them, it's generating false expectations, even amongst the populace in Israel, that they will be deported, precisely because they are, I even came here on, I never like to take idle statements by one cab ride, but no, it just that he asked me where I was going. I told him I was coming to the Knesset. He asked me why, and I said, Karata Masha Karabe Ichala. Anyway, he said, here he was actually validating what Sari Shai Tzadak, Vizeshu Masha, Kulam, they're all diseased and so on. So I'm saying that the problem with this kind of siach tziburi is it then leads to incitement, and the incitement then leads to violent acts. It takes place in every society. Israel is not immune to that, and Israel is not alone in that. I mention it only because there is a danger with respect to the siach tziburi, particularly when certain terminology is used emanating from ministers. Now, ההגנה הקבוצתית לאריתראים ולסודנים, ישראל, כשהיא עשתה את זה, היא עשתה מעל ומעבר, או שהיא עשתה מה שצריך? לא, היא עשתה פחות ממה שצריך. בהגנה הקבוצתית? כן, אני אגיד לך למה. מכיוון שמה שקרה זה שהיא נתנה את ההגדרה של temporary protected status, אבל באותו הזמן היא לא המשיכה עם מה שהיא מחויבת לעשות במסגרת של ה-Refugee Convention, וזה אם יש collective status, אז צריכים לתת כל מיני residency rights בנוגע ל-employment, health וכו'. אבל מה שחשוב זה צריך את הזכות להיבדק כדי לראות אם הם באמת פליטים. זאת אומרת, זה שנותנים ה-temporary status זה טוב, אבל צריכים ללכת הלאה. פה זה נשאר ככה, ומה שקרה זה בעצם זה השאיר אותם באיזה מין לימבו, ככה, legal limbo, הם לא פליטים, אבל באותו זמן אי אפשר להחזיר אותם. אי אפשר להחזיר אותם בגלל שיש temporary status, אבל זה status זה לא, זאת אומרת, לטובת ישראל, היא הכירה בזה, שהם צריכים להגן עליה. אבל היא לא לקחה את הצעדים שדרושים מבחינת החוק. ואחר כך, האו"ם ומדינות אחרות כן דרשה מישראל להתחיל ליזום ה-refugee determination process, שזה עדיין לא קיים. אז אני אומר, לזכותה של ישראל, Israel is one of the first countries to have ratified the Refugee Convention to begin with. So it understands and understood the importance, and here, here was in accordance with Jewish values. So, and this was a country built on refugees. In that sense. The second thing is, it gave a protected status to Eritreans and Sudanese. So it understood, Israel understood the danger of returning them, and indeed the illegality of returning. But then it did not take the subsequent necessary steps which required the application, sort of the domestication of the Refugee Convention in Israeli law, which had not yet been done, which required also the a refugee determination status system, which has not yet been established,
And then what was aggravated was then there had been an amendment to the infiltration law which took place in January, which is authorizing detention without trial for up to 3 years. Now, that, I have to tell you, in Canada, they initially sought to do this recently, authorize detention without trial for up to a year. Many of us said that that was a provision that breached our Charter of Rights and Freedoms, and so the government in Canada, because we had debates in our parliament on this, withdrew that provision, acknowledging that the provision authorizing indefinite detention without trial up to a year was a breach both of domestic law and international law. And I'm saying that this provision that not that many people know about took place with regard to the infiltrators law in January this year is also problematic. So this comes to the issue then, what needs to be done. And I think the most important thing is how does one correct the discourse that is so problematic. And this, I think, is a requirement really in terms of moral and political leadership on the part of the government and a part of the political parties involved to ensure the integrity of discourse with regard to the migrants, asylum seekers, and the like. In other words, the notion of them as criminals or as bearers of disease and so on, that's the kind of thing that is prejudicial and ends up, as I say, being insightful speech, inciting speech which can lead to the kinds of things that took place in Tel Aviv. The second thing is that decision-making has to be based both on an appreciation of the facts, the evidence, and on an appreciation of the law. My experience is that there isn't, and we have again this in Canada, sometimes an absence of what I call evidence-based decision-making. If you look at the evidence, and I'm using one example, I can use the rate of criminality amongst, let's say, the migrants or asylum seekers in Tel Aviv is less than the rate of criminality amongst the Tel Aviv residents. Yet, again, part of the discourse was as if 40% of all the crimes are being committed, by למרות שזה תוכנן מאוד מהר, כלומר עקבתי אחרי זה, תוך יומיים גם אפילו מפקד המשטרה אמר זה לא נכון. כן, הוא אמר זה לא נכון, אני רוצה להגיד לך שההדליינס האלו, בחוץ לארץ עדיין קיימים. זאת הבעיה. לכן אני אומר שאני חושב שהדבר הראשון הכי חשוב, ואני רוצה להגיד לך, אחרי שהוא תיקן את זה, גם כן מצאתי שעדיין אמרו את זה. לא, ברור, ברגע שאומרים דברים זה... זאת אומרת, זה חוזר על עצמו דברי ההסתה. And in relation to that, I think it has to be made clear that the Eritreans and Sudanese are not, at the present time, deportable. And therefore, ministers of the government should seek to make statements that imply again and again that they will all be deported. And then, for example, when the deportation of the South Sudanese took place, and then the Minister of the Interior said, this is only the beginning. We are beginning with them, and then we're moving on to the others. The point is that there is a difference in status with respect to the South Sudanese, because you had here a court judgment that said that they could be returned to South Sudan. But you have the exact opposite with regard to the legal status of the Eritreans and Sudanese, which Israel acknowledges as a position of law that they can't be deported, but statements saying they will be deported in the context of the South Sudanese. By the way, I even think, I have to tell you that I was not in favor of even the deportation of the South Sudanese. I'll make full disclosure. Number one, what is happening now in
Sudan, and it's something that I've written about, is that the same people who were involved in war crimes, crimes against humanity, and indeed genocide in Darfur, beginning with President al-Bashir, or the then Minister of the Interior, Ahmed Arun, who is now the governor of the South Kordofan, are the same ones engaged now in what I call the triangular assault with respect to the Blue Nile State, South Kordofan, the Abyei region, all of which borders South Sudan and North Sudan, where there's increasing assaults on South Sudanese, starvation among South Sudanese, and the like. It may be that in Juba things are okay. Doesn't mean that in South Sudan. So I would have thought that there would have been, it would have been appropriate to have somewhat of an appreciation of the situation in South Sudan before they were returned to South Sudan. That's number one. And number two, as I understand... רק בהקשר הזה, כי לפעמים אנשים אומרים, דמגוגי, לא דמגוגי, גם בישראל יש סכנות, ואם יש מקומות בדרום סודן שאפשר לחיות בבטחה, אז במה עדיף על ישראל? בלי ברמת הסכנה, לא במובן של הפיתוח הכלכלי. כן, אבל אני רוצה להגיד, ממה שאני הבנתי מהתהליך המשפטי פה, א', בית המשפט, כשקבע שני דברים, א', היא נתנה פרק זמן עד שיתחילו את הדיפורטיישן. התחילו את הדיפורטיישן לפני הפרק זמן שקבע בית המשפט. זה דבר אחד. מבחינה פרוצדורלית פה הייתה בעיה. אבל, כפי שאני הבנתי, אמרו שאלה שרוצים להיבדק מטעם ה-refugee status, יש להם את הזכות להיבדק. אבל כל ההבחנות האלה בעצם got lost בהבחנות האלה. We will be sending them all back and all the others will be sent all back. זאת אומרת, האריתראים והסודנים. וזה מה שאני אומר, the false expectations, וזה הכל נכנס לשיח הציבורי. זה נושא של מאבק פנימי פוליטי. כן. אם נחזיר אותנו לא, אז בגלל זה לומר שזה לא יהיה. לא, אבל זה אומר שמשפטית אי אפשר להחזיר אותם, ולכן זה אפילו לא יכול להיות מאבק פוליטי, כי אף אחד לא יכול להגיד שיחזירו אותם, כי זה לא נכון. נכון? זו הטענה. כן, אני אגיד לך פה... השאלה אם הסבירו לציבור ישראלי בזמן שמדינות שאין לנו גבולות, בגלל שאין לנו גבולות, לא עם אריתריאה ולא עם סודן, אם הסבירו לאנשים שהם לנצח כאן. אני אוסיף גם על מה שמרינה אמרה. שמעתי, קראתי איפשהו, שאם אנשים עברו בדרך מדינה שלישית, הם עברו דרך מצרים, אז הם כבר לא יכולים להיות פליטים בישראל. כי במצרים הם כבר לא פליטים. זה לא נכון. זה לא נכון? לא. אני יודע שאני שומע את זה, הם כן יכולים להיות פליטים. אני רוצה להגיד... אז אפשר לשלוח אותם עכשיו לקנדה. לא, אני רוצה להגיע. בודקים את זה. אני רוצה להגיד, אני לא זה שאומר, אני מבין מספיק בחשיבות ומחויבות של מדינה יהודית ודמוקרטית, שאני לא בא פה להגיד, להרשות לכל אלה הנמצאים פה עכשיו, לתת להם כולם מקלט. אני רק אומר, הבעיה התחילה עם זה, עם חוסר מדיניות כל השנים. והגענו לזה, אני רוצה להגיד, אני דיברתי עם מיקי בבלי לפני 6 שנים, שהוא היה אז הנציג של משרד החוץ. אחרי שנוסע במשרד החוץ. כן, לפני שהעבירו את זה לפה, וגם עם ציפי לבני, כשהיא הייתה שרת משפטים ושרת חוץ. ואני אמרתי לה שהולך להיות... ושרת הקליטה. כן, הכי חשוב. אבל אני אמרתי לה שהיו פחות מ5,000, 6,000, שאם לא יטפלו בבעיה, אז מבחינה ביטחונית להבטיח שלא ייכנסו, ומבחינה משפטית פנים להתייחס
המחויבות של ישראל מבחינת state part of the refugee הולכת להיות בעיות ביטחוניות, בעיות של... ואף אחד לא שם לב לזה. אני חושב שאנחנו עכשיו זה הירושה של חוסר המדיניות כל השנים. ולכן... לא הבנתי, אם ישראל הייתה טוענת שזו בעיה ביטחונית... אני חושב שאז היה אפשר לפתור את הבעיה לפני שזה הגיע ל-levels שיש היום, גם מבחינת דמוגרפית, גם מבחינת משפטית, גם מבחינת מדיניות והכל. אז היה הזמן לטפל בזה. אבל עכשיו אני גם כן רוצה להגיד שאני חושב שהטיפול הכי חשוב עכשיו זה למנות שר על בנוגע לנושא הזה. מכיוון שהנושא הזה גם כן נוגע לא רק לעניינים פנים, זה נוגע לעניינים של בריאות, אנחנו רואים את זה עם מה שקורה באיכילוב, זה לא רק את זה. זה נוגע לעניינים של ביטחון, אנחנו רואים את זה עם בניית הגדר. זה נוגע לעניינים של משפטים, אנחנו רואים את זה עם כל ההצעות חוק והכל. זה נוגע למדיניות חוץ, אנחנו רואים את זה עם היחסים, זה נוגע לעניין של חינוך מבחינת השיח הציבורי. אז יש צורך לפי דעתי של שר על שיכול לרכז את כל המדיניות ואת החקיקה ואת ההתייחסות מבחינת השיח הציבורי לנושא הזה. כי אם לא, זה יתחיל להתחלק בין המשרדים וכל אחד יתחיל עם השיח שלו, ואני לא רואה שיצאו מזה בקלות. אני רק רוצה לקרוא ממה שקיבלתי מה-American Jewish Committee, איפה שהם מצטטים את המחויבות של ישראל. Israel's international law obligation with regard to refugees includes a prohibition on involuntarily returning refugees to a country where he or she has a well-founded fear of persecution for reasons of race, religion, nationality, political opinion, or membership in a particular social group. Or his or her life or freedom would be threatened on account of his or her race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinion. Cause is referred to as the protection from refoulement, or the principle of non-refoulement, non-return. Then, אבל זה לא המצב שלהם. זה כן המצב שלהם. זאת אומרת. מישהו שהוא מאריתריאה, לצורך העניין, מוחזר לאריתריאה. הממשלה שלו אומרת שלא יאונה לו כל רע. אני אומרת, לצורך העניין. אז בואו אני אנסה לפה. כלומר, זה לא שהוא בגלל הרייס או בגלל הרליג'ן, הוא כמו כולם. לא, אבל העניין הוא, אני פה אתן דוגמה אחת. בפרלמנט הקנדי היה לנו hearings השנה, לפני שקמנו, על אריתריאה. היו כל מיני עדויות מאריתריאים שבאו להעיד וגם מומחים על אריתריאה. אם אני יכול לסכם את זה במשפט אחד, התייחסו לאריתריאה as the North Korea of Africa. ושלהחזיר אריתריאים מקנדה לאריתריאה, זה סכנת חיים. אז במסגרת העדויות אמרו לא באופן ישירות, we hope that the Eritreans that we hope that Israel will not return any of its Eritreans to Eritrea. לא אמרו את זה כלפי ישראל. אמרו, Eritreans, איפה שהם נמצאים? בארצות הברית שנתנה מקלט ל-88% מהאריתריאנס הנמצאים בארצות הברית. או רואים אותו דבר בגרמניה. אז יש אריתריאנס שמפוזרים בכל מיני מדינות. כמה יש בקנדה? אני לא יודע את המספר המדויק, כי יש לנו יותר סודניז וסומליז מאשר אריתריאנס. אבל... איך הם מגיעים? מה? איך הם מגיעים לקנדה? הם מגיעים, אתה יודע, הרגע שאתה נכנס לקנדה, אז לא שואלים אותך איך הגעת. אבל איך בפועל נכנסים? מה? איך הם נכנסים?
באים דרך עוברים, נגיד, מאפריקה, זה בריכה. לא, איך הם נכנסים לתוך... לא, אז נכנסים, נגיד יש לנו תמוס שבאים מסרילנקה, יש תמוס שבאים באונייה, יש תמוס שבאים באווירון, אז אותו דבר עם האריתריאים. איך שמוצאים דרך להגיע, יש כל מיני סמגלרס שעוזרים להם לבוא, כמו שיש פה עם הבדואים שמבריחים אותם מסיני לפה, אז יש לך אלה שמבריחים אותם גם כן למקומות יותר רחוקים. ומה המדיניות של קנדה לגבי הקליטה שלה? בבקשה? כן. מקבלים מקלט. כן, אבל העניין, זאת אומרת, מקבלים מקלט. הם עוברים מה שנקרא ה-Refugee Determination Process. 96% קיבלו מקלט מאלה שנבדקו. אז נגיד שיש 4,000 אריתריאים, ו-96% מאלה שעברו את ה-Refugee Determination Process קיבלו סטטוס של פליט. באותו הזמן היו לנו... אבל זה לא יכול להיות דוגמה למדינת ישראל, בצפיפות שלה. אני יודע. שטח של חצי דיסטריקט מוסקבה. חצי. זה לא רק זה, שנייה, הקרבה היא שונה. ארווין בוא תסיים, ואז כי מרינה... לא, כן. לא, מה שאבינום אמר, פה זה נקודה חשובה מאוד. הבעיה של הקרבה, מכיוון שישראל היבשת היחידה, פה קרובה לאפריקנים. זה לא כמו קנדה, זה הרבה יותר קשה להגיע אליה, ואם כבר מגיעים שם זה כל כך גדול, שאנחנו יכולים לקלוט, ואנחנו קולטים... יש גם סיביר. אז אנחנו קולטים קרוב ל-300 מהגרים כל שנה, וקרוב ל-40,000 פליטים. אבל ארץ גדולה אפשר לקלוט. 300,000. 300,000. 300,000. 280,000 עד 300. אז מה שאני חושב, וזה אני רוצה לסכם, אני לא חושב שישראל יכולה לפתור את הבעיה בעצמה. לפי דעתי זה בלתי אפשרי, ולא צריכים לצפות בישראל לפתור את הבעיה. אבל אני כן חושב שכדי לבקש מארצות אחרות להשתתף בבעיה, בפתרון של הבעיה, וגם האו"ם וכו', אז יש צורך פה שיהיה לפחות מסגרת משפטית מתוקנת, ומזה אפשר אולי, אני דיברתי לפני שבאתי פה, כי ראיתי את הנושא, ואני דיברתי עם שר ההגירה, שר הפליטים בקנדה, ג'ייסון קרי. והוא אמר לי, הוא מבין את ישראל, מבין את המצב, והוא אמר, שמע, יש בעיה, כי אני אמרתי, למה שקנדה לא תיקח אחוז מסוים, וגם נדבר ממדינות מאירופה שהן ייקחו אחוז מסוים, וגם ארצות הברית, וישראל תיקח אחוז מסוים. אז הוא אומר, אתה יודע, הרגע שקנדה לוקח אותם, אז יהיו אולי יותר שיבואו בישראל. אם הם חושבים שהם לא רק יכולים להגיע לישראל, יכולים להגיע לקנדה, אז... ניסו את זה עם אוסטרליה, הכותרת עשתה את שלה. אז כן, הכותרת עשתה. אבל אני חושב שבכל זאת, יחד עם הגישה הביטחונית, עם הגדר וכולי, אז אפשר לנסות לפתור את הבעיה עם המדיניות, עם עוד מדיניות אזורית, לא רק עם אפריקה. אני ראיתי שיש פה שגריר מאריתריאה שבא, שאומר שאין בעיות אם יצאו מהמדינה ויצאו כהוגן, אז זה לא בסדר שיחזירו אותם. אני לא באופן אישי מקבל את הטענה הזאת. אני חושב שכן סכנה להחזיר אותם לאריתריאה. באותו זמן שאני יודע שאי אפשר שישראל תחזיק את זה. אז לכן אני חושב שצריכים לבחון את האפשרויות עם מדינות ידידותיות, קנדה, ארצות הברית ואירופה, וגם ואוסטרליה, וניו זילנד, ורוסיה. אבל בשביל זה גם צריך שר על שיכול לטפל בעניינים האלה. כי
זה לא, fall between different stools. במשרד ראש ממשלה. אני מציע במשרד ראש ממשלה, שר על שלא יהיה מנותק ממנגנון, צריך להיות בתוך המנגנון. אוקיי, אני חושב שאני פה אפסיק ואני אנסה לענות לשאלות, ביקורת גם כן. תודה רבה. בבקשה, חברת הכנסת. אז קודם כל, אירווין, תודה רבה לך. היה מאוד מעניין לשמוע את זווית שלך, ואנחנו מאוד מעריכים גם מה שאתה עשית בדמוקרטיה הקנדית, קידמת, מכירים אותך הרבה שנים. גם מה שאתה עושה לזיכרון של היסטוריה יהודית. ולפני שבוע ישבנו יחד ביד ושם בנושא של 100 שנה להולדת של ראול ולנברג. אני רוצה לומר ששמענו עכשיו את התפיסה והאידיאולוגיה של אנשים דמוקרטיים ממדינה גדולה, שצפיפות של אוכלוסייה אחרת לגמרי ממה שיש במדינת ישראל. ואני חושבת שאנחנו בישראל צריכים להתחיל מנקודה שאנחנו מדינה קולטת עלייה. שרק ב-20 שנים האחרונות הגיעו יותר מ1,300,000 איש מברית המועצות, ממדינות מצוקה, ברית המועצות ואתיופיה, ושמדינת ישראל קולטת, יש לנו חוק חשבות ליברלי מאוד, וזה טוב מאוד שזה חוק ליברלי, והחוק הזה לא מפריע לנו לקלוט את היהודים וצאצאיהם מכל יבשות של עולם, בלי שום שלט של גזענות ושל הרבה דברים אחרים. אנחנו ראינו כאן, חיינו בכנסת, איך פתאום, לפני 5 שנים, בלי שום הסבר, פתחו את שערים של גבולות המדינה, וכשביקשנו בהרבה ועדות להסביר מה קורה, למה פתאום פתחו את השערים האלה, לא קיבלנו תשובה מספקת. ואני מאוד מודה לך שאתה עכשיו הסברת לי שהיו לי צריכים להסביר גם שר הפנים לפני 5 שנים, גם ראש הממשלה לפני 5 שנים, גם שר החוץ, שיש לנו, שאנחנו עכשיו נתנו קולקטיב אימיוניטי לאנשים שאין לנו גבול עם מדינות שלכם, שזה אריתריאה ושזה סודן, וגם שאנשים האלה שמגיעים בכמויות גדולות בשנים האחרונות, יש גם סכנות ביטחוניות שאני לא רוצה להיכנס בגלל שזה לא ענייננו. אני חושבת שדברים בסיסיים, קביעת המדיניות, וגם דיונים על מדיניות הגירה לא היו, כי אני כל זמן חייתי בכנסת וראיתי מה קורה, ורק כשהיה פיצוץ ברחוב, והוא התחיל לא עכשיו ולא משכונת התקווה, כי אני קיבלתי לפני 3 שנים את הפניות מערד שאי אפשר לחיות, ומאילת, מציבור שאף אחד אפילו לא מדבר כאן, עולים בשכונות שלכם בערים האלה. ומה שאני חושבת שמדינת ישראל, דיברנו על hate speech, ומאוד חבל וכואב לי. אבל אני חושבת שכל זה תולדה ותוצאה של חוסר מדיניות של מדינה וממשלה, ושאנשים פשוטים, כמו שכונת התקווה, כמו ראשי ערים שלא היו בכלל מוכנים לחגת האנשים האלה, וישראל יודעים איך לקלוט את העולים, ויודעים היטב 64 שנה בהצלחה גדולה, ולא היו מוכנים לקלוט את האנשים שאין זיקה, לא למאבקים שלנו, לא לגורל שלנו, לא לשום דבר. וזו מדינה, אני
כלכלנית וסוציולוגית, מה שאני רואה, יש עייפות של חומר, בגלל שבשנות ה-90 קיבלו מיליון רוסים, אחרי זה במקביל קיבלו אתיופים, עכשיו זה מצרפת, יהודים מגיעים, ואני חושבת שבגלל זה המערכות לא עמדו בנושאים האלה, ובטח שאנחנו חייבים עכשיו לחשוב מה לעשות, כמו אני מאוד תומכת במה שאתה אמרת. לפי דעתי אין שום התנגדות בין מדינה דמוקרטית ומדינה יהודית. לחיות יהודי זה לחיות עם יותר שכל ויותר לחמים בנושאים האלה. ואני חושבת שכמו שאתה אמרת, שמדינה צריכה להיכנס למשא ומתן עם מדינות גדולות, אני לא חושבת שמדינות אירופה יכולים לקלוט את האנשים מכאן. מדינות גדולות שלקילומטר מרובע יש כמה אנשים. אני מכירה את המדינות האלה. יש הרבה. וגם לדבר במונחים כמו שארצות הברית קלטה, היה מיעוט כזה, טורקים נסחטים, שסטלין שלח אותם לסיביר, אחר כך הם הלכו חזרה ולא קיבלו אותם. ארצות הברית הייתה צריכה לקחת 70,000 איש, כל הפתיחה, בגלל שלא חייך לכם מקום בברית המועצות ברוסיה גדולה לשעבר, בגלל המטענים של עבר שחיו עם אנשים. כאן אנחנו צריכים לחשוב ולדבר שאנחנו מטעמים של גינונים, נימוסים ואיך אנחנו נראים, לא יכולים, אנחנו חייבים לקלוט את כל האנשים האלה, זה בלתי אפשרי. כי אני עומדת, אני גם נעמתי, הזמינו אותי לפני כמה שנים לשכונת התקווה, ואני מכירה את האנשים שבמדינה כל כך צפופה וכל כך רב מגזרית וכל כך פסיפס גדול, גם להכניס עוד אנשים עם זה פיצוץ חברתי. אז בגלל זה מאוד רציני, זה מאוד חשוב עכשיו באיחור של 5 שנים לקבוע את המדיניות הנכונה שלא פוגע גם כמו שאתה אומר, מחברים מים. אני רק אם אני יכול להגיד מה הבעיה עם חוסר מדיניות. הנה עוד כותרת בנוגע לזה. The acceptance rate of asylum claims in Israel is less than 1%, the lowest rate of any country in the developed world. אז יש כל מיני כותרות, ואני מבין למה, אני רק אומר, Israel lowest rate of acceptance of refugees in any country in the world. Okay, as a UNHCR and the U.S. State Department 2011 country report on human rights, this is the laws that are כך אם זה נכנס שם, זה כן נמצא שם. There were 4,603 new asylum applications were submitted to Israel's Ministry of Interior in 2011. Only one application was approved, while 3,692 applications were rejected. In addition, 6,412 previous applications remained pending at the end of 2011. Now, the backlog of asylum applications, as the State Department report shows, is due in part to the fact that there are high rates of attrition, at least as they describe it, in the Ministry of Interior who conduct refugee status determinations, and currently only 10 people on staff for purposes of refugee determination procedures. Now, that's why I say this has to become a priority. I'm just going to close because I mentioned before, just one of the international obligations was a prohibition on involuntarily returning refugees to a country where there's a well-founded fear of persecution for a variety of reasons. But two,
a requirement to provide access to fair and humane asylum procedures for all asylum seekers. This includes conducting individual, thorough, and impartial refugee status determinations prior to any deportation, even for South Sudanese citizens. Informing citizens of South Sudan, for example, of their right to submit asylum applications, and providing a meaningful opportunity to submit asylum applications prior to deportation or quote-unquote voluntary repatriation. That's the second international law requirement. The third is a requirement to guarantee procedural safeguards throughout the refugee determination process, including the involvement of appropriate interpreters and an independent appeal process. By the way, I want to again say that in these particulars, Canada also has been in breach of its international obligations in this regard. 4, a prohibition on penalizing refugees for illegally entering or being present in Israel. That an obligation that may in fact now be breached by the amendment, as I said, in January 2012 to Israel's Prevention of Infiltration Law of 1954, which will authorize detention without trial for up to 3 years. Then, a prohibition on returning individuals regardless of refugee status, and also important point, regardless of refugee status, to a country where there are substantial grounds for believing that he or she would be in danger of being subjected to torture. This is a result of the Convention Against Torture, and here the testimony that we had in Canada, particularly with regard to Eritrea, was the risk of torture were they to be returned, even if there was not a refugee status, although this is 96% did get a refugee status. So I think at this point, what needs to be done is putting this whole, what you refer to, מערכת, המערכות לא עמדו. We need to put a מערכת in place. I just want to say, if I can say something, on matters of שום שמץ של גזענות, כל השנים עם חוק השבות. א', החוק השבות מתייחס ליהודים. אנחנו מדבר פה ולא יהודים, זה קצת יותר מסובך. ב', אפילו כלפי יהודים, אני חושב, ואני רוצה להודות לישראל על כל מה שנעשה, במיוחד, ואני עכשיו לידי אתיופיה, במיוחד אחרי לוויית מול של יצחק שמיר, שנתן את הפקודה לעלות כולם במפלגה שלי, חבר כנסת. שלמה מולה. שלמה? כן. אבל הוא ממפלגה של שרנסקי, לקחנו אותו למפלגה רוסית. אתה מבין? אני מבין, אבל אני רוצה להגיד לך שאני הופעתי יותר לפני בית משפט העליון בישראל, בהשוואה לבית משפט העליון בקנדה, על הנושאים של יהודי אתיופיה בבית ישראל, על בעיות שהיו להם, שאני לא צריך להגיד לך, עד אפילו עכשיו, שאנחנו יושבים פה, יש עוד 3,000 בגונדר, תודה לאל שכבר קבעו שהם כן יהודים, שיש להם הזכות לעלות, אבל זאת הייתה כל השנים סחיבה בלתי נסבלת. אז אני רוצה להודות לישראל על זה שקלטו, נגיד, בסך הכל 140,000 יהודים מאתיופיה, כולל אלה שמוגדרים כפלאשים ואלה שמוגדרים כפלאשמונה. אבל מה שהאתיופים אומרים לי עכשיו, ואני אומר את זה כי הבת שלי בין היתר עובדת כעורכת דין בשביל טבקה, שזה הארגון המשפטי בשביל יהודי אתיופיה. זה שהאתיופים... אז נפגשתי עם היהודים באתיופיה, והם אמרו לי שיש כל מיני התבטאויות של גזענות נגדם עכשיו, בגלל שחושבים שהם בקרב של האפריקנים האחרים. זאת אומרת, אז יש בישראל, כמו בכל חברה, אני רוצה להגיד, כמו בכל חברה, יש, נגיד, שמץ של גזענות כלפי אלה שהם שחורים מאפריקה. לא מדיניות,
ולא דבר שבא כמדיניות, אבל זה דבר שקורה, ואני חושב שצריכים להיות זהירים לזה, מכיוון שאם לא, אז זה מתבטא אחר כך בכל מיני התבטאויות. ההתבטאויות אחר כך מולידים אותנו להסתה, וההסתה מוליד אותנו לפשעים נגדם, ואז מתחיל הכותרות בחוץ לארץ וכו'. אז לכן אני אומר שעם מה שאת אמרת, עינת וגם אני, זה מתחיל עם החשיבות של השיח הציבורי. תודה רבה לכם. מישהו ממשרדי הממשלה רוצה להתייחס לפני שמחברים? אוקיי. בבקשה, תציג שם ותפקיד הכול. אני שר היועץ המשפטי לרשות האוכלוסין. אני לא הייתי לזהות אותו באופן מיוחד, אבל שאנחנו מכירים, אני חושב, כמעט מיום הולדתו. אז אני מאוד מאוד מכבד אותו על עבודתו והמסירות נפש שלו כל השנים. תודה רבה. ככה, מילה לגבי השיח באמת, אני ממש מתחבר לכל הדברים שנאמרו ביחד לשיח, ואני ודאי לא מתייחס לאמירות של נבחרי ציבור או דרג מדיני, אבל אני חושב שיש בעת האחרונה איזו ראייה מסוימת תחת לשיח. הדילמה בכל זאת בעניין הזה הוא שמדינת ישראל עלתה על הרכבת הזאת של הטיפול באוכלוסייה זרה, בלתי חוקית וכו', מאוחר יותר במדינות אחרות, לפני שנות ה-90 אפשר לומר שזאת לא הייתה הסוגיה בכלל. אבל חלפה כמובן תקופה ארוכה נוספת בין ההימצאות של התופעה לבין ההתמודדות עד ממש להגעה של שלבים של האכיפה, שזה כמובן החלק הפחות נעים. ואם אנחנו מדברים על התופעה של הגבול הדרומי, נדמה לי שהממשלה הנוכחית הייתה הראשונה שבסופו של דבר נדרשה לעניין והגיעה עד למצבים של האכיפה ממש, וקיים צורך בהעברה של מסר ברור. אני מסכים לחלוטין שיש דרכים להעביר מסרים, לא צריך לגלוש מעבר לקו מסוים, אבל דווקא בדוגמה הדרום סודנית אני חושב, שעל אף זה שהתקבלה החלטת בית המשפט, ובעניין הזה באמת אני חושב שבית המשפט אמר שאפשר יהיה להגיש בקשות פרטניות, refugee status determination, וזה נעשה, וכל מי שהגיש בקשה כזו ויתרמנטה עדיין נמצא בישראל, במובן הזה, אבל אפשר לראות שם דווקא שהוא עבר איזשהו מסר, ורוב רובם של הדרום סודנים בסופו של עניין יוצאים מרצון, וזאת הדרך שאנחנו רוצים שבה הם יצאו. לא השתמשנו בכלי האכיפה מעבר למה שהיה צריך, כלומר, אם נדבר על מספרים, אז נעצרו קרוב ל-200, אבל קרוב ל-800 או יותר כבר יוצאים מרצון. כמי שראה את זה מקרוב, אני חושב שזה באמת מה שהם רצו לעשות. הם חיכו לקבל את המסר הזה. הם הבינו שהרגע הגיע, ומה לעשות, אדם שעובד בישראל שלא כדין, ופערי השכר הם כאלה שקשה מאוד לקבל החלטה לקום וללכת. אבל ברגע שהם הבינו שהרגע הגיע, הם רצו לצאת לבד ויצאו לבד, אנחנו לא מחפשים להשתמש בכלי האכיפתי הזה מעבר לנדרש, אני חושב. מילה אחת על סודן, צפון סודן ואריתריאה. יש פער בין שני המקומות, במובן הזה שאריתריאה זה באמת נושא שהוא בינלאומי, ובמובן הזה אנחנו שחקן במשחק הבינלאומי הזה. בצפון סודן זה עניין שהוא קצת יותר בעל מורכבות מקומית ישראלית. על שני המקומות הייתי אומר שעוד לא התקבלה החלטה ישראלית ברורה שהמקומות האלה מוגדרים אצלנו כמה שאפשר להגדיר כנון רפולמו, זאת אומרת במובן הזה שמי שיחזור אליהם חייב בסכנה. אבל מדינת ישראל לא לוקחת סיכונים בהקשר הזה, ולכן לגבי שני המקומות הבהירה בצורה הברורה ביותר, ועושה את זה שוב ושוב בכל מקום, גם בבתי משפט וגם בכל מקום אחר, שעד שהתמונה לא תתבהר לגבי שתי המדינות האלה. כלומר שאדם שיחזור לשם, אנחנו נקבל את ההתחייבויות הנדרשות שיספקו את מדינת ישראל לכך שלא יונה להם רע, הם לא יידרשו לחזור לשם. לגבי הפתרונות של מדינה שלישית, הממשלה החליטה שהיא תבחן את הפתרונות האלה, אלה כמובן לא פתרונות פשוטים, ולכן מה שאנחנו שומעים על כך שתיבחן גם האפשרות להשיב אותם לאותן מדינות עצמן, שוב זאת אפשרות שצריכה להיבחן משום שלא מדובר כפי שדובר עד אולי לפני כעשור, שפה ושם היה אדם בודד ממדינה מסוימת ושיתפנו פעולה עם מדינות אירופיות ואחרות כדי להשיב לשם. במספרים האלה שיתוף הפעולה בהקשר הזה הוא כמובן לא פשוט. לגבי הנושא של שר על, מה שהזכרת כאן,
אין החלטה כזאת, החלטת ממשלה, אבל אפשר לומר בצורה הכי ברורה שראש הממשלה בעצמו מרכז היום את הטיפול בצורה אינטנסיבית מאוד, והוא מרכז ממש בעצמו את כל משרדי הממשלה, כל השרים הרלוונטיים בטיפול בנושא הזה, ולכן אני חושב שהנושא מקבל את הטיפול באמת ברמה הממשלתית הגבוהה ביותר. לגבי הסיפור של בדיקות פרטניות, של Refugee Status Determination, דווקא ההפעלה של חוק מניעת הסתננות, שאין ספק שהוא חוק מורכב, התיקון הזה לחוק קבע שכל אדם כזה שיושב במשמורת מכוח חוק מניעת הסתננות, אם הוא יגיש בקשה פרטנית לאבחן את מצבו כפליט, המדינה מחויבת לתת תשובה בתוך מקסימום של 9 חודשים, ולכן זה יתבצע לגבי כל מה שנאמר על כוח האדם, זה נכון, קבלו החלטות של ראש הממשלה לחזק את הגוף הזה, שמטפל היום ביוצאי מדינות אחרות שמגישות בקשות פרטניות, ובעניין הזה שעד היום, כך שאי אפשר היה לטפל בבקשות של אותם אלפי סודנים ואריתריאים, גם UNHCR, שאומר, צריך להבהיר שהוא משבח את ישראל, במובן הבסיסי של הקיום של אמנת הפליטים, במובן הזה שכל עוד המצב איננו בטוח, הענקנו את אותה הגנה מיידית שהיא הגנה קולקטיבית. צריך להפריד בין המצב שבו אנחנו נתונים עדיין כרגע של מה שמוגדר אצלנו, בוודאי במונחים ישראלים, של ה-mass influx, לבין המצב של היום שאחרי. כלומר, מה יקרה עם כל אותם האנשים שכבר נכנסו לכאן, אפשר לדבר על זה ביום שאחרי. היום אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו במצב של כניסה של מעל 15,000 מדי שנה, ואנחנו לא יכולים לדבר בינתיים על ירידה במספרים. אז יש טיפול בגדר מצד אחד, ואכיפה וכו'. אבל בסופו של עניין, הטיפול לאחר שהמצב יתייצב, יוכל להיות טיפול, נדמה לי, קצת מסוג אחר. וכאמירה כללית, הזכרת את המספרים בקנדה, אוקיי? אז זה נחמד שמשווים אותנו לקנדה, הדמיון הוא נמצא במקומות אחרים, לאו דווקא בהקשרים האלה. אני חושב שגם בנושא של פליטות, גם בקשות למקלט הן לא, יש מי שטוען, פשוט בודקים אדם, אם הוא עומד בתנאי האמנה, כן, כן, לא, זו שאלה שהיא כביכול מתמטית ולא קשורה להגירה. נדמה לי שכשאנחנו משווים את אותם אלפים שהתקבלו כפליטים בקנדה, זה צריך בכל זאת לעמוד לצד המספרים שמתקבלים כמהגרים. משום שגם אם אדם בסופו של דבר מוגדר כ-50% פליט במרכאות לפי האמנה, אם מדובר במדינה שהיא קולטת את הגירה באופן כללי, תסתכל על זה בצורה מרחיבה, וזה בסדר גם. אז אני אומר, אנחנו לא הגענו לשלב של הטיפול הפרטני בבקשות למקלט של סודנים ואריתריאים, אבל זה מתקרב משום שהם יושבים כיום במשמורת לפי חוק מניעת הסתננות, לפחות לגבי זרם הנכנס. וזאת ההכרעה שצריך לקבל בסופו של דבר. זהו, תודה. אני רוצה לשאול, אתה חושב כפי שאתה אמרת, הטיפול בגדר יצליח למנוע את כל אלה שממשיכים לבוא? אין לנו אמירה חד משמעית שזה יקרה. האינטרסים כאן הם כל כך חזקים, האינטרסים הכלכליים בעיקר. כבר מדברים על אפשרות לכניסה שאולי כבר התחילה דרך גבול ירדן וכולי, ואפשר תצטרך להגיע גם לזה. הגדר תעשה את שלה, טוב שהיא תיבנה ולא רק בגלל הטעמים האלה, אבל אין לנו הבטחה חד משמעית שזה יעצור לחלוטין את התופעה. עוד מישהו רוצה להתייחס? כן, בבקשה. שמי חיים בן יעקב, אני נציג של הקונגרס היהודי האירו-אסיאטי בישראל וסגן המזכ"ל. אני רוצה לומר לך, בתור יושבת ראש ועדת משנה לקשר עם התפוצות, שהשאלה הזאת של תדמיתה של מדינת ישראל לאורך שאלה מסתננים או פליטים, שפרופסור עכשיו הגדיר נכון שיש בעיה עם מושגים, היא עומדת בכל דיון בקהילות של האזור שלנו לפחות, כאשר עולים שאלות של אקטואליה, מפגש עם ישראלים, נציגים של שלטון ישראלי. מתי אתה מרגיש שהנושא עולה על סדר היום? מאז שזה עומד בסדר היום של השיח הלאומי. ופגיעה יותר קשה, אני רוצה לומר לך, בתדמיתה של מדינת ישראל, אני לא זוכר. בהיבט של עלייה ובהיבט של גאווה לאומית של יהודים שיושבים בחוץ לארץ, מדינה קלוקלת מבחינת
סידורי שלטון, מדינה גזענית, זו תחושה שמקבל יהודי שיושב באוקראינה, כאשר הוא רואה חדשות, כאשר הוא קורא עיתון ישראלי, שהוא מקבל מקרובים שלו וגם אתרים. הפוליטיקאים שמתנהלים בצורה של פרשן פוליטי, זו תופעה שמדהימה פשוט. אני חושב שאף פוליטיקאי לא נתן דין וחשבון על המחדל הזה בחברה הישראלית. ודין וחשבון אולי מבחינה משפטית וגם לא מבחינה פוליטית. הפוליטיקאים שאשמים בתופעה הזאת עדיין לא נקבעו שמית, וזה גרוע מאוד. גם פגיעה ביטחונית, מבחינה נקודת מבט ביטחונית, זה גבול פרוץ למדינה שהיא דואגת לביטחונה, מבחינת ההרתעה של התופעות פליליות וביטחוניות, דבר גרוע יותר קשה לחשוב מה שיכול להיות. כל מי שיושב ורואה טלוויזיה יודע שהגבול של ישראל פרוץ. אנחנו במו ידינו עשינו את זה. עכשיו, שאני בתור נציג של הקונגרס בא לאיזושהי קהילה במרכז ומזרח אירופה, ברית המועצות לשעבר, ונותן סקירה של אקטואליה ישראלית, שואלים את השאלות האלה. ואומרים, אתם עכשיו כולכם מדברים על חיזוק תדמיתה, אבוד. אתם עושים כל דבר שאנחנו יכולים לעשות כדי לטפל בתדמיתה של מדינת ישראל. אתם מבקשים שאנחנו נקום ונלחם, תעשו סדר. מה מטריד אותם? זה שישראל לא עשתה סדר שהיה צריך? פרופסור קוטלר אמר, זכור. אנחנו צריכים לזכור שהיינו פליטים. ניסינו לברוח לשוויץ וניסינו לברוח לפני 70 שנה. וניסינו לברוח להולנד ולכל מיני מקומות ולאוסטריה ומפולין לרוסיה ומרוסיה לסיביר. והיום אנחנו מעמידים את עצמנו לאותו מצב שכל מי ששלל רעיון הציוני, היום הוא יוצא צודק. שכביכול מדינה יהודית לא מסוגלת לטפל בבעיות שכל מדינה צריכה לדאוג. ובכל זאת להקשות עליך כאן. בבקשה. גם לדעת מה אתה אומר לאנשים. שוב, עדיין עם כל הכבוד, הרבה מאלה שמגיעים למדינת ישראל רחוקים להיות מסכנה מהסוג שהיהודים היו ביציאתם מאירופה. והרבה ממדינות אירופה, אומנם שלא כמונו, הם עושות את זה מתחת לרדאר, אבל הטיפול שלהם לא פחות קשיח, לא פחות קשה, כלומר, השאלה אם בכלל הדברים האלה נבחנים, נאמרים? לא, בהחלט. כולנו אנחנו אומרים שמדינת ישראל זוכרת את העבר של העם היהודי. ולכן אנחנו בעניין הזה מתנהלים יותר ברגישות מאשר מדינות אירופה. ברגישות יתר מאשר מדינות אירופה. ומצב הבעייתי שנכון להיום הוא תוצאה מהרגישות יתר. אבל להסביר את עצמנו קשה מאוד היום. והשיח של פוליטיקאים בארץ לא עוזר למסברנים. ופה אני מאוד מסכים עם שר החוץ. לפני כמה ימים הוא אמר שהפטפטת הבלתי פוסקת של פוליטיקאים כפרשנים מעיתון מקומון איפשהו, היא הורסת כל ניסיון של קהילה יהודית לחזק את תדמיתה בקרב יהודים ובקרב הלא יהודים. עוד מישהו רוצה להתייחס? ארווין, לפני סיום אתה רוצה לומר כמה מילים? לא, אני רוצה להגיד, אני יודע שכשאני נמצא פה, אני בעצמי לא מרגיש, כי
השיח פה בארץ אין שיח כזה בכל העולם, זאת אומרת, אני פותח עיתון בשביל יום רגיל פה, דברים שקורים ביום אחד פה לא קורים בחודש בקנדה, לא בשנה. אז אם אתה פה אתה לא מרגיש, שם יש לך כותרת על העניין של שיח גזעני, שפה אתה אפילו לא, זאת אומרת, מישהו שלח לי על איזה התבטאויות גזעניות, שכשהייתי פה אני אפילו לא הגשתי אותם, כי מתוך כל הדברים על חוק טל ומישהו פה רוצה מאיים לפרוש מהממשלה, וכל מיני, והאיום האיראני, והדה-לגיטימיזציה, אז כל הנושאים, אז זה מסתתר כאילו פה, אבל בחוץ לארץ זה כאילו מדביקים את זה. ולכן צריכים להיות מאוד זהירים בגלל המשמעות לדברים האלה, גם כן במיוחד בקרב כמה קבוצות. תן דוגמה, שאני בקנדה, אני יושב ראש של ה-All Party Save Sudan Caucus, אוקיי? אז אלו, משם כשהייתי בקנדה, באו אליי להגיד לי על מה שקורה עם ה-deportation to-South Sudan. זה כבר היה להם בראש, כי להם מה שקורה ב-South Sudan גם בעייתי. אז פה אני יודע, בדקו את זה, כמו שדיינו אומר, נותנים לכל אחד לבקש את אבל יש מה שרואים שם בעיתונות, זה כמו מישהו אומר, they picked me up in the middle of the night and told me I had a choice of either going back voluntarily or being put in prison in Kool-Aid. Nobody told me that I had a right to apply for asylum. אז זה הסיפור, ואני יכול לתת שמגיע לשם. אז אני רק אומר, ודני אומר בצדק שראש הממשלה לקח את זה בידיים, אבל יש לו כל כך הרבה דברים בידיים באותו הזמן עכשיו, ואני לא צריך להגיד מה הם, כל יום, שבכל זאת כמה שהוא ייקח את זה בידיים, הוא לא יוכל באמת לטפל בכל הנושאים הנוגעים לדבר, בכל אחד מהמשרדים, עניינים פנים, עניינים חוץ, וכו'. זה בלתי אפשרי בשביל ראש הממשלה, כל מה שיש לו על השולחן, גם לטפל בזה. אז אני עדיין חושב שיש צורך לאחד, כמו דן מרידור נגיד, שהיה שר משפטים וכו' ויש לו ניסיון בכמה משרדים בממשלה. שהוא יקבל את המשימה הזאת. ודן מאוד רגיש לעניין גם כן של שיח ציבורי וכו'. שיהיה אחד כמו שהיה מטפל בזה, יחד עם הראש הממשלה. אבל אני רוצה להגיד זה, אם היו אנשים בממשלה בקנדה שהיו מתבטאים ככה, הם לא היו נשארים שרים. זה אני יכול להגיד. אני לא רוצה להטיל מוסר מה שקורה פה, כי יש כל מיני התבטאויות על כל מיני נושאים כל הזמן. אז זה נכנס לזה, אבל הפעם זה נמשך. זה לא היה חד פעמי. יש לי פה גם כן דוח על כל ההתבטאויות האלה, וזה נמשך. זאת אומרת שזה נרגע. לא, ממש זה נמשך. דני, אתה אומר אני חושב שיש בשיח של הדרג המדיני ירידה בטונים, אני חושב. אחרי שהמסר הראשוני הוא עבר, אני חושב שיש. יש ירידה בזה שלא משתמשים במילה, מילים שהשתמשו בו, אבל אין ירידה בזה ששר הפנים חוזר על עצמו כל הזמן ואומר, they will be deported. על זה הוא ממשיך עם המדינה. למרות שזה נגד ההחלטות שהממשלה שלו לקחה בנוגע לדברים כאלה, שאי אפשר להחזיר אותם מכיוון שיש להם protected status, שזה לטובת ישראל. אז במקום להגיד, we won't deport them because they have a protected status and we did this in 2008 and therefore by law we can't and as a matter of policy we won't, and we will set up a legal framework now and a proper refugee determination. זה כבר היה עוזר לכל השיח, הציבורי,
עם כל הבעיות מחוץ, אבל אם הוא ממשיך להגיד, we're going to deport them, אז הבעיה עדיין קיימת. למרות אם הוא לא אומר, they are criminals and they are diseased וכל דברים האלה, זה לא ממשיך עם זה. אבל הוא ממשיך עדיין עם כל העניין הזה, שזאת המדיניות, ואנחנו נחזיר את כולם. תודה רבה. תודה רבה, אני רוצה לסכם. לי כן מותר להתייחס לדרג הממשלתי ולחברי כנסת, ואנחנו גם נוציא את זה בהודעה רשמית, אבל בהחלט מוציאה כאן הודעה מהוועדה. קודם כל, לשים לב, כמו שאתה אומר, בין כל בליל הנושאים שאנחנו עוסקים בהם, שהנושא הזה נמצא על הרדאר של קהילות יהודיות ברחבי העולם, של העיתונות ובכלל של הקהילה הבינלאומית. שמים לב לכל דבר שנאמר כאן, מסתכלים על זה בזכוכית מגדלת, מחפשים בין שלל ההצדקות שמחפשים למה אסור למדינת ישראל להתקיים, מוסיפים גם את זה לסל. כל דבר שאפשר להכניס לסל, מכניסים. אסור לשחק לידי התהליך הזה, וצריך גם פשוט לתאר את המדיניות ואת המצב כפי שהוא, גם אם האמת כואבת. אם לא ניתן להחזיר את האריתראים והסודנים בעתיד הנראה לעין, אז צריך להגיד את זה ולהבהיר, ואפילו להגיד, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו יודעים שאת זה אנחנו לא יכולים לעשות, ואנחנו בודקים מה כן אפשר לעשות. אבל כדי, וכאן אני מאוד מסכימה, כדי שלא תיווצר אשליה, שאחרי זה ההתנפצות של האשליה הזאת יכולה להחמיר את המצב, צריך לדבר באמת על מהן המגבלות שבתוכן ישראל פועלת, ולתאר את המצב לאשורו, ואז לתאר את מה שישראל עושה ביחס לפתרונות. אני חושבת שלפחות ביחס לידידינו וגם ביחס ליהודים ברחבי העולם, יש הכרה בכך שלישראל יש מגבלות, היא לא יכולה לקבל לתוכה את כל רעבי אפריקה, היא יכולה לעשות דברים באופן זמני, במספרים מוגבלים, אבל כדי לעשות זאת ישראל צריכה להבהיר מה היא כן יכולה, מה היא לא יכולה לעשות, מה היא כן מוכנה לעשות, מה המגבלות, וגם אפשר להגיד מדי פעם שאנחנו עדיין מחפשים פתרון, אבל אנחנו יודעים שיש דברים שכרגע אסור לנו לעשות, וגם שוב קוראת לעמיתיי חברי הכנסת, לנבחרי ציבור, לא להשתמש בשפה שהיא שפה שמעוררת שנאה, שבקלות עוברת להסתה. אלה דברים שלא מסייעים לפתרון הבעיה, מסוכנים, מקומם אינם בפי חברי כנסת באף מדינה, בוודאי לא במדינת ישראל. ואני מקווה שהמפגש כאן, וגם אנחנו אחרי זה נשים את הדברים ברשת, יסייע להבין שבפועל ישראל מתמודדת עם בעיות אובייקטיביות, היא מנסה לעשות את המיטב, לפעמים עושה יותר ממה שצריך, לפעמים פחות ממה שצריך, אבל שצריך להגיד את הציבור לאמת, וצריך להתייחס לעובדות, לעדויות, ולעסוק במדיניות מבוססת עובדות, ולא בהסתה שהיא גם רעה, גם מסוכנת, ובוודאי שהיא מיותרת. אז תודה רבה לכם, ותודה על הדיון, ותודה לך פרופסור קוטלר, גם על הדיון וגם על העלאת נושא הסדר-היום. רק דבר אחד, שהייתי בדרום תל אביב, אז נפגשתי עם התושבים שם. אז כמה הם אמרו לי שהם פוחדים לצאת בלילה, אחרי כל ההתבטאויות. אחר כך כשנפגשתי באותו ערב עם כמה מסודנים, אז הם אמרו לי, אחרי 10 בערב אנחנו פוחדים לצאת, מכיוון זאת אומרת, שתי הקבוצות פוחדים בגלל ההסתה, ולכן ההסתה כל כך חשובה לנו. תודה רבה.